חברים, אני רוצה לשתף אתכם באיזה סיפור מגניב ששמעתי עכשיו מאישה אחת שהיא לוקחת המניטה כבר שבועיים והרגישה יותר טוב. יש לה איזה משהו שגורם לכאבים בכל הגוף, איזה מחלה דלקת מפרקים וכדומה, דלקת מפרקים. אז היא לוקחת המניטה שבועיים ולא הרגישה יותר מדי שינוי. ואז היא אומרת לי, אני אספר לך כי אתה דתי. זה המעשה שלא מיוזמתה, חברה שלה הזמינה אותה לבוא לרבי שמעון במירון. והיא לא דתייה ורחוקה מכל העניינים, היא לא יודעת להתפלל, היא אומרת, היא לא יודעת מה צריך לעשות. אז היא באה לקבר של רבי שמעון, שמה יד על הקבר והתחילה לבכות. הוא אמר, זה הכי גבוה שיש, זה תפילה הכי גבוהה. אז היא מספרת של טוב, התפללה ככה, בכתה, דיברה עם מי שדיברה, ולמחרת היא קמה בריאה. מה שלא עשתה המניטה עשה רבי שמעון. אז יש איזה הסבר, שמעתי מאיזה רב, למעשה רב פנחס הכהן רחל. אז הוא אומר שלא התרופה, אם תיקח תרופה לבד, והתפילה גם, תפילה לבד לא מספיק. בשביל לתרפות צריך תרופה גם, אבל לא תרופה מרפאת, האלוהים מרפא. אבל בגלל שאנחנו נמצאים בעולם העשייה, אז אנחנו צריכים לעשות משהו מעשי. אז פה בדיוק היה שילוב של תרופה ותפילה. ואולי זה פתרון לעוד אנשים. כי אמרנו שבפטריה צריך כוונה וזה. ופה משהו חדש לגמרי. בן אדם, כנראה המניטה לבד לא הצליחה לנצח את המחלה הזאת של דלקת מפרקים, לא יודע איך להגיד, מחלה או מה זה בא, אבל עובדה שאחרי שבועיים בשילוב של המניטה ותפילה בציון של רבי שמעון בר יוחאי תנא האלוקי, זכותו יגן עלינו על כל עם ישראל אמן, הייתה קמה, אומרת, הייתי קמה בבוקר על 4, ואחרי הטיול לרבי שמעון, ביקור אצל רבי שמעון, קמה בבוקר כמו חדשה. והיא לא יודעת האם זה המניטה, האם זה רבי שמעון. אז אני חושב שזה שילוב. אז תבינו לבד מה צריך לעשות. אולי צריך להתפלל יותר, באמת. ברכה והצלחה.